טיפול באבנים חמות, טיפול בארבע ידיים, טיפול בשמנים חמים. היום, עם המודעות לחשיבות טיפולי ספא לגוף ולנפש, יש צורך להתחדש, ואין סוף לחידושים בתחום. סוגי הטיפולים החדשים מגיעים אלינו ממקומות שונים בעולם, מאזורים אקזוטיים ומתרבויות רחוקות. כזהו טיפול בקונכיות, בהם אני הולכת להתפנק. מאיפה זה התחיל, הטיפול בקונכיות? מאיפה זה הגיע אלינו? טיפול בקונכיות מגיע מהפיליפינים. שנים רבות אכלו את מה שיש בתוך הקונכייה. לאחרונה מצאו שניתן לחבר כל קונכייה לקונכייה בחזרה, התאימו, החליקו את זה, והיום מייבאים את זה לארץ, ובעצם בכל העולם התחילו להשתמש בטיפול בקונכיות חמות. ואיך מתבצע הטיפול? יש פה כאן חור. של החור הזה אנחנו מכניסים את הצמחי מרפא בשקית שהיא נוזל עם מלח, סוגרים את זה, תוך 10 דקות הקונכייה מתחממת, גם היא מפרישה את הצמחי מרפא עם השמנים, ניתן להשתמש גם בקונכייה חמה וגם בקונכייה קרה. בחום אנחנו משתמשים כדי לפרק את החומצות חלב, ובקור, במקום של דלקות, משתמשים עם קונכייה קרה כדי לשחרר את הכאב ואת הדלקת. אז רגע, הקונכיות הן מתאימות לעיסוי בגוף בלבד או שגם באזורים אחרים? לפנים אנחנו משתמשים בצורה העגולה יותר, זה נקרא גב הקונכייה. כאשר אנחנו שמים את הסרום, זה פשוט עוזר לסרום לחדור יותר עמוק פנימה, גם לקרמים, והעיסוי אין תחליף לידיים, אבל זה משדרג מאוד את הטיפול של הקוסמטיקאית, משום שזה פשוט מחליק את זה, זה פשוט נעים. ולמי הטיפולים האלה מתאימים? המסאז' הזה מתאים בעצם לכולם. אם מישהו רוצה ליהנות, זה המסאז' לדעתי הכיף ביותר שיכול להיות. לאורך כל הטיפול הבן אדם מקבל את הקונכייה, שזה משהו שהוא יוצר שיתוף פעולה בין המטפל לבין המטופל, ומין נתינת אמון מלא. אנשים שהם בסטרס זה מאוד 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 מרגיע. אסור לנו להשתמש עם קונכיות חמות למי שסובל מגידים ומברידים למשל, כי זה יכול לגרום לדלקת של כלי דם. טוב, לי עשית חשק. זה כיף. איזה מזל שהפיליפינים המציאו עוד שימוש לקונכיות. אני חוזרת ליהנות.